פה אנחנו עדיין עסוקים בשמות של האנשים שעברו לזה מואב, עם נעמי ובעלה אלימלך ושני הבנים. בשם שני בניו מחלון וקיליון, פרטים בטח ובידה, חשובים מבית הגבודה. מחלון וקיליון, לא ברור אם זה השם האמיתי שלהם, כי חז"ל אומרים שיש יואש ושם יש שתי שמות שחז"ל מתלבטים אם זה השם הכינוי או וזה כל פנים, מחלון וקיליון, אחד זה מחלון זה מלשון מחילה וגם מחלה, מחלה וגם מחילה, קיליון זה מלשון כליה סופית, לא נשאר ממנו זכר ולא יצא ממנו שום דבר. מחלון יצא בעקבות מחלון, כפי שזה לא מזה דברו, אבל התגלגל על יד המשיח. אשתו, רות, נישאה לבועז, ומזה יצא גאולה. נשמתו חזרה בייבום. שלום הרב. אנחנו נדעים רות. מה? רות. אוקיי, בסדר. יש לך שם ספר. דף, תו, דף 863. שם מאוד? 863. אנחנו עוסקים בשמות. חז"ל אומרים לנו שהשם של בן אדם זה משמיים, מכוון לכל אחד ואחד. אשר שם שמות בארץ, אל תקריא שמות, שמות אלא שמות. כמו שיש מדבר, חז"ל אומרים שאיפה שיש מדבר, איפה שיש יישוב, זה הכל משמיים, השגחה פרטית. גם השמות של בני אדם, אז שמנו לב לשמות מחלון וקדיון. מחלון זה לשון מחלה, אבל גם מחילה. קדיון זה לשון כליה סופית, מקדיון לא יוצא כלום, ממחלון יוצא משהו, אשתו רות, אחר כך מחזירה אותו בגלגול. מחלון עצמו חזר בגלגול, עובד, הבן שלה, זה גלגול של, לכן אומרים לו לא בת בן לנעמי, כי הוא חזר בגלגול. מחלון חזר בגלגול, קדיון... מי חזר בגלגול? מחלון. גלגול של מי? של עצמו, הבעל של רות חזר אחר כך בתור בן של רות. אה? זה מה שאומרים הזקנות. נולד בן לנעמי. היא גידלה אותו, אז הזקנות אמרו, זה בן של נעמי. לא רק בגלל שהיא גידלה אותו כמו בן, אלא בגלל שחזרנו אומרים שהוא באמת חזר בגלגול. לכן מחלון זה למשל מחילה, ולא רק משל מחלה. מחלה, כל פנים יש אפשרות לרפות אותה. קדיון זה סופית. לכן כדאי שנשים לב לשמות, מחלון וקדיון. אפרתים חשובים מבית לחם יהודה. קשה קצת להבין את למה חוזר על זה, כי כבר אמר בית לחם יהודה אבא. אולי בא להגיד להם שהם היו איתו, והם לא נישאו, עוד לא התחתנו. אינני יודע למה מדגישים חוזרים מבית לחם יהודה, הרי כבר כתוב על אבא, אלא בא להגיד להם שכאילו גרו יחד. ויבואו שדה מואב ויהיו שם. מה זה ויבואו שדה מואב ויהיו שם? מה ההדגשה? אז חז"ל אומרים, בהתחלה הם באו לשדות, לכפרים, ראו שקשה להסתדר, ויהיו אנשי עיר, הלכו לעיר, ראו שהעיר מלא פריצות, אז חזרו לכפרים. אבל הפשט הפשוט שאני חושב שכתוב פה, באו לשם כתיירים, אבל נשארו בקבועים. כל אלה שיצאו לחוץ לארץ לתקופה קצרה, יש סכנה גדולה, והיו שם, נשארים שם. יש לי קרוב שנסע, היה לו קשה מאוד הפרנסה, פרנסה החוצה הזו, אבל הוא כבר קרוב שם. ארצות הברית? קרוב ארצות הברית. זה מה שכתוב, הם באו לגור שם, רק לגור, אבל והיו שם. נשארים שם כבר בקביעות. לכן הוא גם מת שם, וימות אלימלך איש נעמי. הרי אנחנו יודעים שבעלה של נעמי, כי כתוב בשם אשתו נעמי. אומרים חז"ל בא לומר, בסך הכל, בלוויה שלו, כאילו הייתה רק אשתו. אדם מפורסם, כי אלימלך איש חשוב בארץ ישראל, כשהוא היה בחוץ לארץ, הוא מת רק לאשתו. אף אחד פה לא יצטער עליו, לא היה מי שיצטער עליו. כשהוא היה בחוץ לארץ הוא איבד את כל החשיבות שלו. והיה איש נעמי, בסך הכל בגלל שבעלה של נעמי, זהו. ותישאר היא בשני בניה,
ותישאר, ודאי, היא נשארה, עדיין נשארה שם, היא מתביישת אותו. היא נשארת, היא מקבלת מכה, בעלה מת, זה לא עוזר, ותישאר, עדיין נשארת. מה קורה? אין אבא, שישמור עליהם, וייסעו להם נשים מאביות, שם האחד, עורפה, ושם השני, רות. שימו לב, האישה של השני נמצאת ראשונה, עורפה לפני רות. זה מסמל לנו שקודם היה, מי היה קודם? קדיון לקח את האישה הגויה הראשון, ואחר כך גם כן מחלון. אפו כשנחרס אליי יצא להיות דבור, מחלון הוא המוביל, לא. כנראה שקדיון היה מוביל ואחר כך מחלון הושפע ממנו. וייסעו להם נשים מואביות. עורפה. אז גם פה דורשים את השמות עורפה מלשון עורף. היא בסוף מראה עורף לחבותה. רות, אם היא הולכת לסוף, זוכה לדוד, שריבה לה קדוש בחור קשירות ושריבחות. אז כדאי שאבא כבר לא נמצא שישמור עליהם ומתחתנים עם גויות. השאלה מה זה נקרא שהתחתנו עם גויות? ממש, או שאני חושב שהם לא היו ממש גויות, אלא לא התגיירו, כי אין מה שיגייר אותם במואב ואין בדין. אלא הם קיבלו על עצמם שבע מצוות מנוח. מאיפה אני לוקח את זה? בגלל שכתוב אחר כך, בהמשך. שבה ימותך אל עמה ואל אלוהיה. מה זה שבה לאלוהיה? גם קודם היא הייתה גויה, לא. סימן שהיא לא הייתה ממש גויה. היא אומרת לה בהמשך, תלכי אחרי, תראי שאירופה, היא אומרת לרות, תראי, השנייה, וחז"ל אומרים גם מי הם היו השניים האלה, הם היו בנות של עגלון, בנות מלכים. הם היו אנשים חשובים בבנות מלכים, שני אחיות, הם היו שתי אחיות והתחתנו עם שני אחים. בגלל הגדלות של, של היהודים האלה, אבל מואביות, הם התחתנו בגלל שהם קיבלו על עצמם שבע מצוות לנוח, וזה פחות חמור. עיקר העבירה זה כתוב בעל בת אל נכר, מי שגובד את עבודה גויה ממש, החומרה הנוראה על אחד שמתחתן עם גויה ממש. ואני מתחתן בנוח זה עבירה, אבל הרבה פחות. אבל מישהו שלוקח יותר ממשרד בני נוער, נאמר, אין לו מישהו להתגייר כמו כאן, הוא לא הופיע ליהודי, הוא יותר מבני נוער? לא, אי אפשר יותר מנוח, או גירות או... לא, כי היא לוקחת על עצמה את הכל. זה לא משנה, אני לוקח לך, אבל אם אין בית דין. זה נכון מה שאתה אמרת, אם היא לוקחת יותר מצוות על משנה אביר הלכה בשין ד' אומר שגוי שמקבל עליו בהתחלת להיות בנוח, מקבל עליו מצוות נוספות, הוא חייב לשמור אותם אחר כך. יש, זה אביר הלכה חידש סברה כזאת. אבל עדיין לא נהיית יהודיה, אסור להתפטר איתה גם אז. חומרת העבירה היא הרבה פחות, כי כתוב, בעל בת אל נכר. עובדת אלילים זה העבירה הכי גדולה. אבל בגדר של אנוס אדם, כן. מה? כלומר, במקרה כאן אין לה אפשרות להתגייר. אז שילכו לארץ ישראל לגייר אותה. כן, אבל היא תלויה בבעל, אבל אולי לא רוצה לחזור. הוא לא יכול לחזור. אז זה לא מתאים. הם מתו, בלי ילדים. וישבו שם 10 שנים, וימותו גם שם בלי ילדים. 10 שנים חיים שם, ואין להם ילדים. מתים מיד אחרי זה. לא חוזרים, וכבר... וימותו גם שניהם, מחלון וכיליון. קודם מת מחלון ואחר כך כיליון, כי... תישאר האישה בשני ידי האישה, עדיין היא עוד לא הולכת. מתי היא חוזרת, היא רוצה לחזור הביתה, נשארת כבר לבד, בלי בעל או בלי ילדים. מתי היא הולכת, ואתה קם היא בקלותיה, ואתה שם משדה מואב, כי שמעה בשדה מואב, כי פקד השם את המועדת להם לכת. רק כשהיא שומעת שחל איזה שינוי אצל עם ישראל, אז היא רוצה לחזור. כי, למה הם ברחו? בגלל שהמצב הרוחני היה גרוע. אחרי שהיא שומעת שהמצב הרוחני נשתפר בארץ ישראל, והיא ראה את המכות שהיא קיבלה, אז היא הבינה שהיא צריכה לחזור לארץ ישראל.
ושתי קלותיה עדיין הן קלות שלה. מה זה קלות שלה? הבעלים מתו. רואים פה על הקשר החזק, כמה היא הייתה אישיות נפלאה, נומי, שהבנות האלה הגויות לא רוצות לעזוב אותה. ושתי קלות האם הם תלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. אומרים חזר מאוד תלכנה בדרך, אפילו נעליים לא היה להם, והסכימו ללכת לארץ יהודה. מה זה לשוב לארץ יהודה? ללכת אל ארץ יהודה. נכון, היא שבה לארץ יהודה, אבל הם, אולי בגלל שהיא העיקר, אז הם תפלות לשוב. לכאורה צריך להיות ללכת לארץ יהודה, הם עוד לא היו שם מעולם. אלא מה, אנחנו רואים כל מה שכתוב אצל גר. החידה אומר, החידה שם לב ללשון הגמרא, שימו לב ללשון הגמרא, הגמרא אומרת ככה. גר שנתגייר, שואל החידה, מה זה גר שנתגייר? צריך להגיד גוי שנתגייר. אז הוא אומר, גר שנתגייר, גר אמיתי שמתגייר, זה סימן שהוא כבר, יש השורשים יהודים. אז לא אומרים שהנשמה של הגרים היו בהר סיני. אז למעשה הוא נקרא שהוא שב, אפילו הוא נקרא לשב בשביל. זה בערך אפשר להסביר למה אנחנו קוראים למי שחוזר ליהדות, נקרא שחוזר בתשובה. הוא אף פעם לא היה, עוד לא היה יהודי, כי הוא נולד, כי השורשים שלו יהודים, אז הוא נקרא שהוא חוזר אל המקור שלו. אפילו שהוא נולד במשפחה חילונית גם, הוא נקרא שחוזר הביתה. לשוב ולארץ יהודה. תנו נומי לשתי קלותיה, לשווה, לך נא שוב דאישה לבית אמה. תחזרו הביתה. יעש השם לכם, אשר עשיתם עמי חסד ועם עדי. עשו את החסד, שבדרך כלל קלה וחמות אצל הגויים, זה לא כל כך מסדרים בדרך כלל ביניהם, אבל פה עשים את החסד. חזרנו שוויתרו לה לכתובה. ייתן השם לכם, יברכת אותם, ומצאנ המנוחה אישה בתשעה, כל אחד שתתחתן ותמצא בעל, ותשק להם ותצאנה כל העם ותבכינה, היא נשקה אותם, ואז הרגישו שאת הפרידה בקול יותר, בכוח יותר, אז הם התחילו לבכות בקול. תצאנה כל העם ותבכינה, לא סתם בחו בדמעות, אלא ממש בחו בקול, כל כך כאב להם. ותאמר נונה, כי איתך נשוב לעמך, לא, אנחנו חוזרים איתך לעמך. ותאמר נעמי, שוב נא בנותיי. תחזרו, היא קוראת להם בנות פתאום, לא קלות בנות, אומרת, כזה אהבה יש לכם כמו בנות אימא. למה תלך נעימי, עוד דיבנים במאה, אם היו לכם אנשים, הרי עדיין עוד לא ידעו את ההלכה שבנות מואב מותרות להתחתן עם יהודים. הם לא ידעו את ההלכה הזאת. כתוב, לא יבוא המונים מערבים בקהל השם. אבל נשים מותרות, וזה רק היה מסורת בעל פה, לא היה מגיע למעשה, עוד אף פעם לא היה גויה מואביה שהתגיירה שצריך לדעת את ההלכה הזאת, רק שמואל ידע את ההלכה הזאת, ומאוד בודדים. שמעתי שהבית דין הוא פסק זה מתי שהם עברו לארץ? ההלכה, הבית דין היה צריך לצעוק את זה, זה בועז הלך לבית דין. אה, זה הוא שפסק? הוא לא, הוא הזמין את הבית דין, הוא לא יכול לפסוק לעצמו, כי אם הוא יפסוק, לא יכול להתחתן איתה. אז אנחנו אומרים שמי שפוסק דבר לטובתו, אסור לסמוך עליו, זה מכשיל אותו, כאילו הוא פוסק את זה בגלל שהוא רוצה את הדבר הזה. אבל כתוב שם בפרק ד', בועז עלה השער, הלך לבית דין. אצלנו מנוחה אישה בתשעה, מנוחה של אישה רק כשהיא נשואה. ותשעה כלים ותשעה, אז מה קרה? שוב לא מתי. לכנה, כי זקנתם את איש, כי אמרתי שתקווה, אפילו הייתי אליה לאיש וגם ילדתי בנים עליהם, תסברנה, תחכו להם, עליהם תארגנה, נביא להיות לאיש עד מותי, כי אף אחד לא רוצה להתחתן אתכם. אתם אוהביות. כי מר לי מאוד מכם, כי יצא ביד השם. מר לי מאוד מכם. אתם גרמתם, גם היא מזכירה להם שבגללם מתו הבנים. הם היו גויות. והבנים התחתנו קיבלו עונש שהם מתו. היא מזכירה להם ברמז, תראו, אתם אשם עוד קצת. אמר לי מכם. היא מרמזת להם. יצא ביד השם, ותיסנה קולם ותבכינה עוד. ותשק הפה לחמותה ורוד הפקבה. נתנה את הנשיקה וזהו, הייתה נשיקה סופית. נשיקה סופית. ורוד הבקה הבאה.
עורפה, אומרים חזן מלשון עורף, ולא סתם, היא פנתה עורף בגלל שהיא הפסיקה לעלות, עד עכשיו הייתה שווה לרות. ברגע שהיא הפסיקה לעלות, אז היא נפלה. ותאמר, הנה שווה ימתך אל המוול אלוהיה. לכן אני את המילה הזאת מתרגם, כתוב מפורש שאומר שווה אל המוול אלוהיה. קודם היא הייתה אחרת, מה זה שווה אל אלוהיה? אם נגיד שהיא לא בת נוח, אלא סתם גויה רגילה, מה זה שווה? היא הייתה כל הזמן במצב כזה, אלא לכן. שוב יחי ימתך, לך יחריה. אתה אומר, רות, אל תפגיעי לי לעזרך, אל תשפיע עליי לעזור אותך, לשום מאחרייך. שני דברים, לא לעזור אותך ולשום מאחרייך. שני דברים, מה זה לעזורך ולשום מאחרייך? לעזורך זה פשוט לעזור אותך, פיזית. לשום מאחרייך הכוונה לחזור ולהיות גויה. כי אל אשר תלך ילך, ואשר תעלים ילין, עמך עמי ואלייך אלי. כאן חזרנו, שמים לב לנקודה הזאת, שהיא מגיירת, אם היא נותנת לה הוראות, היא בוחנת אותה אם היא רוצה להתגייר. מה אמרנו לגוי? שאם היא רוצה להתגייר שני דברים. מה ראית לדבק לעם ישראל, הם סובלים כל הזמן? אני לא, אף על פי כן, אני לא ראוי להתחבר איתם, אבל אני בכל זאת רוצה להתחבר איתם. זאת אומרת, שני דברים צריך להיות אצל גירות. להפך להיות יהודי מבחינה לאומית ומבחינה דתית. אי אפשר להתגייר רק דתי. או אי אפשר להתגייר רק לאומי, צריך שני דברים להיות, עמך עמי ואלוקייך אלוהי. אז היא אומרת לה כל מיני דברים שאסור, באשר תמות ימות ושם מקבר, אפילו היא אומרת לה, תשמעי, אפילו אחרי המוות יש אצלנו בית קברות מיוחד, לא כל אחד יכול לקבר אפילו, שם מקבר, כה יעשה השם לי וכה יוסיף, היא מדברת על הקדוש ברוך הוא, שווה יעשה השם לי, כי המוות יביד בנו ופייבר. ותרק היא מתאמצת, היא ללכת איתה, ראה מתאמצת ללכת איתה, עדיין לא, אני קצת, המילה איתה לא ברור לי מספיק מה כתוב, מתאמצת ללכת, אני מבין, היא רואה שבכל זאת, הגאון מבין לה, מוסיף מילה יפה, הגמרא אומרת, הריש לקיש, ברגע שהוא קיבל על עצמו עול תורה, הוא איבד את הכוח. היא ראתה שנהייתה יותר חלשה, אז היא הבינה שקיבלה עליה באמת את עול מצוות ברצינות. באותו רגע חל שינוי בגוף שלה, היא הייתה צריכה להתאמץ ללכת איתה. ותרדה לדבר איתה. ברגע שהיא ראתה שהיא רצינית, מפסיקים לשכנע את הגוי לא להתגייר. כי ההפך, חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו לגולה כדי שיבואו גרים. גרי אמת רוצה כן הקדוש ברוך הוא. גרים סתם. פה במילה ללכת איתה לא הבנתי מה הכוונה, ללכת איתה, ממש מה כאילו בגללה, אולי איתה. הגאון מווילנה אומר שיש הבדל בין אימה לבין איתה, אימה זה בשותפות, איתה זה תפל אליה. אז אולי דווקא זה מה שקבלנו, ללכת איתה היא תפילה, היא מתבטלת אליה, זה גירות אמיתית שהיא מתבטלת לעם ישראל, איתה ולא אימה. לכן כתוב, ותלכת שתיהן עד בעל ותכף, כאן כבר הם הולכים ביחד, כבר הפסוק אומר, עכשיו היא כבר בדרגה של נעמי. וכאן כתוב שתיהן, לא שתיהן בנקבה אלא זכר. אומרים חז"ל, הם התחפשו לזכרים, כי בדרך שלא יתפסו אותם, זה לא צנוע, שתי נשים בודדות הולכות בדרך, מי יודע מה יתפסו, שתיהם הלכו כזכרים, או שהלכו בכוח כמו גברים. עד בואנה בית לחם, ויהי כבואנה בית לחם, ותם כל העיר עליהם, ותאמר לזאת נעמי. מה היה, איך קרה שכל בידיהם? באותו רגע שבאו, היה הלוויה גדולה. פגשו אותם בתוך הלוויה. מה היה הלוויה? הלוויה אשתו של בועז מתה, וכולם היו בלוויה, ופגשו בדיוק נעמי הגיעה בלוויה של אשתו של בועז. אז אחרי כולם ראו אותה, ותאמר לה, הוא אומר להם, אל תקרא נא לי נעמי, נעימה, קרא לי מרה. לא כתוב עם א', מרה, מרה, כותבים באלף. מרה בארמית זה גברת. כן, מרה. אז זה מעניין מאוד מה שקורה כאן. אולי הפסוק בכוונה מדגיש את זה, כאילו, אם אני חוזרת עם כל הסבל, אז בכל זאת, אמנם מר לי, צריכים לקרוא לי מרה, אבל היא מרמזת פה משהו, או שהפסוק מרמז משהו, שהיא בכל זאת נשארת גברת חשובה. מרה, באלף.
וזה שנייה למעשה. מה? גם מרה וגם מר. זה גם גבוה. זה לכן כזה בעל. היא אמר שעדיין היא מאוד. אני מאלה הלכתי לריקה משיבני השם. חזרנו שאתה הייתה גם בהיריון. גם איזה הפסידה. למה תקרנה לי נעמי? השם ענה בי ושדאי הראה לי. כולם רואים שאני לא בסדר. קיבלתי כזה אנשים קשים וכבודים. אל תקרו לי נעמי. נעימה. טוב. עכשיו, אתה שב נעמי בבות המביאה כלתה, אמה, השבה מזדה מואב, אמה, בדרך ברירה הסרטורית. הפסוק הזה מאוד לא ברור מה הכוונה. כבר חזרו. מה זה בתו שב נעמי בכלתה אמה? אלא, בא הפסוק להדגיש כנראה, שרות המביאה איתה, שווה לגמרי איתה, היא שבה, לא באה. לכן כתוב בשבה מזה מואב, זאת אומרת, היא ניתה גאות מוחלטת, כנראה זה הכוונה, כמו שאמר החידה, גר שנתגייר, לא גוי שנתגייר, שבה, היא שבה מזה מואב. מה הדגשה מזה מואב? זה אולי צריך להבין את היסוד רק לפי מה שאנחנו אומרים, יש, חז"ל מספרים לנו איפה זה, הפסוק כתוב, מצאתי דוד אבי, איפה מצאתי אותו? בסדום. וכתוב שני בנותיך נמצאות, מה חז"ל רוצים לדבר, אולי בגלל זה באים להגיד לנו כאן. משיח צריך לתקן את החטא הכי גדול של העולם, זה סדום. לכן הוא בא מסדום. לכן אולי בא, היא שבה ממואב, היא מחזירה את הכוח של התיקון, שעולם יצטרך לתקן אותו. היא באה ממואב, ועכשיו יבוא כל ההיסטוריה שצריך לתקן אותו, ממואב. תחילת קציר סוהרים. צוערים, חז"ל אומרים, אולי זה מזכיר לנו את הגמרא, הגמרא אומרת שהוא לא חזר, לא עלה לארץ ישראל רק כשהוא ראה בחלום שלו צוערים. צוערים מסמל, אם אדם רואה צוערים בחלום, זה סימן של סימן שמחלים לעוונותיו. אולי לכן... הוא רואה מה בחלום? אם אדם רואה צוערים בחלום... צוערים? צוערים. צוערים. צוערה. אם אדם רואה צוערים בחלום, זה סימן שמחלו לעוונותיו. אני מקשר את זה לכאן, לכן הפסוק מדגיש, קציר סוהרים, רות שבה, היא לא הולכת ממואב, היא באה ממואב, היא מחזירה את עצמה לשורשים העמוקים של הקדושה, כי זה התפקיד של, בספר יועד כתוב, שמעיין יצא מבית השם ישקע את נחל השיטים. נחל השיטים זה שם החטאים של האריות באה מהתאווה שם, זה ישקע את סדום, וזה התיקון של הבריאה. לכן אני חושב שפה מזכירים את הסוהרים בגלל זה, וגם הם הרבה, אחרת כשם, מה הפסוק חוזר, אני כבר סיפר שבא, אלא כנראה בא לספר לנו את המדרגה של דרות, שרות כעת צדיקה שלמה, כבר התגיירה לגמרי, וכעת כבר יהודיה שלמה. עכשיו, ולנעמי מודה לאישה, קרוב לאישה, איש גיבור חי. המילה יש גיבור חיל, אני לא כל כך ברור לי תמיד, מדוע צריך לציין את זה כאן. בעניין שלנו גיבור חיל, אולי בא לספר לנו למה זה חשוב מאוד לדעת. בועז לא הולך עם השגרה. בועז מוכן לקחת אישה שמסוכנת. מואב, הדוד שלה לא רוצה לקחת אותה בגלל שהיא מסוכנת, היא מואביה. הוא לא רוצה לקחת מואביה. בגלל שיגיד מה, איש חיל, אחרי אולי מזכיר לנו כאן, איש גיבור חיל. במיוחד שחזרנו לנו, מה זה גיבור? איזה גיבור הכובש את יצרו. שכל מעשיו היה לשם שמיים אולי, בא להדגיש לנו. כי מה צריך לספר לי שבא זה איש גיבור חיל? מה זה הסיפור? אלא אנחנו תכף נראה, כשהוא פוגש אותה בשדה, איך שהוא דואג לה, זהו. אולי בגלל ההמשך. טוב. יש גיבור חיל ממשפחת אלימלך ושמו בועז. מה זה בועז? בועז. עוז. עז כנמר. הוא היה עז כנמר לקחת אותה נגד, כמו שמספרים, שכולם, הוא מת הרי למחרת. אחרי שהתחתן את הרגע, יש שיטה שהוא היה בן 400, שכאילו הקדוש ברוך הוא שמע אותו עד הרגע שהתחתן עם רות, ולמחרת הוא כבר מת. אז אמרו כולם, מה אתם רואים? שהוא קיבל את העונש משמיים, לקח כמו גויה. מאביה, קיבל עונש, אבל לכן היה צריך להיות עוז, חוץ, עוזות דקדושה, שמו בועז,
כי לפי חז"ל הוא יפצה, השם של הבועז זה כינוי. כמו שאמרנו קודם, אחלון ותליון שזה כינויים, גם פה בועז זה כינוי לבועז. ותאמר רות המואביה, למה מדגישים פה רות המואביה, למה סתם לא רות? היא אומרת, אני מואביה, זה לא בושה בשבילי לצאת לקחת מהמתנות עניים. את, זה בושה לך, היית אישה חשובה וכעת ללכת לכאן ללקט עם העניים, זה בושה. אז אני מואביה, אף אחד לא מכיר אותי, לא נורא, אני אעשה את זה. אלך אל השדה ואלקטה בשיבולים אחר השם צריכם בעיניו. מי שירשה לי ללקט כמו, ואתה אומר לה, לך עם ביתי. מדגישה את המילה ביתי, היא אומרת, לא בגלל שאת קלתי, לא אכפת לי ממך, אלא להפך, בגלל שאת ביתי אני מסכימה. אף עוד כשאני מכבד אותך, כאילו היית הבת שלי, גם לבת שלי הייתי מרשה. ותלך ותבוא ותלקט בשדה. מה זה ותלך ותבוא? היא הלכה וחזרה, אמרים חזרה, היא הלכה ו... בדקה קודם את הדרך, היא הלכה וחזרה, עד שהחליטה להישאר בשדה הזה, היא קודם בדקה, הלכה וחזרה קודם, ותלקט בשדה אחר הקוצרים, בעיקר מקריאה חלקת השדה לבועז השם שלו עד אמר. בדיוק היא הגיעה משמיים, סיבבו, אתם יודעים מה זה מקרה. הבעלי תשובה אמרו מה זה מקרה, רק מהשם. תחתיהם חותכים את המילה מקרה, ועושים מזה רק מהשם. כי בעיקר מקרה, הפסוק מדגיש, בדיוק היא מגיעה אל החלקה של בועז, משמיים, השם משפחת אלמר. והנה, בתנ״ך כל פעם שכתוב המילה והנה זה הפתעה, זה לא רגיל. והנה, יש כאן הפתעה, פתאום בועז בא מבית לחם. היא נמצאת שם במקרה, ומשמיים מסוימים שתהיה שם, ומשמיים מסוימים שבועז גם מגיע לשם. הנה בועז בא מבית לחם, ויאמר לקוצרים השם ולכם אמרו לברך השם. פה עולם הבא, הוא חידש הלכה שצריכים להזכיר שם שמיים. לכן אנחנו אומרים שלום. זו תקנה מיוחדת שבועז תיקן, להזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא. אז זה... זה מכאן, נכון? כן, מכאן. ויאמר השם אמרו לברך השם. ויאמר בועז הנערה ניצב על הקוצרים. למי הנערה הזאת? פתאום הוא רואה שם מישהי לבושה לא כמו יהודייה. כי לא היה לה בגדים של יהודי, היא הייתה ענייה, לא היה לה בגדים של יהודי, היא הייתה בלי... והיה נערה נמצא בלעד הקושרים, היום נערה מואביה ישב עם נובעים מזה מואב. אומר, אל תתפלא, מי זאת? אמרו חז"ל שפה הוא כאילו רצה להגיד לו, מה אתה מתעניין עליה? היא גויה, אתה רוצה להתחתן עם אישה, אתה מחפש שידוך? לא, זה לא בשבילך, היא גויה, היא מואביה. נערה הזאת, והיה נערה מואביה. היא ישבה עם נעמי מזה מר. ותאמר, אז אולי הוא חושב שאולי בגלל שהוא רואה שיש הרבה יותר מדי תבואה אצלה, אולי הוא חושב שהיא גנבה. ותאמר לו, הלקטה נעלה, שמתי במרים אחר יוצרים, ותבוא ותעמוד מאז לבוקר ועדתה זה שבתה בית מעט. ולכן יש הרבה, אספה הרבה בגלל שהיא כל הזמן נמצאת פה ולא הלכה הביתה בכלל. היום אבוא אז אל רות, אתה לא שמעת ביתי. הוא רוצה לפייס אותה. היא שמעה את השיחה של הנער הקוצרים, היא נפגעה ממנו. הוא אמר, קרא לה מואביה, וזה. והיא רבועה זה לרות, אז הוא צריך לפייס אותה, כדי שהיא לא תיפגע, היא נפגעה. והיא רבועה זה לרות, הלא שמעת ביתי. מה זה שמעת ביתי? תשמעי לי. לא, הלא שמעת לי, לא שמעת. לשון מעניינת, הלא שמעת ביתי, אל תלכי לקרוא בזה אחר. היא גם לא תבוא מזה. תשארי פה, אל תלכי למקום אחר, כי מי יודע במקום אחר איך יתנהגו איתך. לא תבוא מזה וכל תדבקין עם נערותיי. חברות, פה יש נערות. הם היו כנראה קושרות את השיבלים ואחר כך היו קוצרים אותם. נערותיי. עינייך בשדה אשר יקצורו. את תישארי בשדה ותראה אחרי שיקצור והלכת אחריהם. לא ציוויתי את הנערים וביתי את נוגח, אל תפחדי. אולי בדרך כלל פועלים ורואים בחורה צעירה הרבה פעמים הם, בגלל הטבע של בן אדם הם צוחקים על הבנות. ציוויתי את הנערים ותנגח, וצמיד אם תצמאה והלכת אל הכלים ושתית מאשר יושב הנערים. מותר לך לשתות מהמים שכבר יש שם של הפועלים, זה מה שלך.
ותיפול על פניה ותשלח בארץ, ותאמר לה, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני ולכי ולכי. חז"ל אומרים להכירני, כאן רמזה לו מה שהיא חשבה, או יש כאן איזשהו זיק של תקווה כלשהו שאולי יישא אותה, להכירני. ויען בועז ויאמר, ויען בועז, לא בסתם ויאמר, אלא ויען, הרגיש כאן חובה אולי להרים את הקול כדי שהפועלים ישמעו את זה, לשבח אותם בעיני הפועלים. ויען בועז ויאמר לה, ויען, יש כאן תוספת, לא סתם ויאמר לה, אלא ויען, נענה לתשובה, ויען, בדרך כלל זה לשון בקול רם. ויען בועז ויאמר, אמר, ויאמר לה, הוגד וגדלי, כל אשר עשית זכרונותיך וחמרות אשר, ותעזבי אביך ואימך, בארץ מולדתך, ותלכי אל עם אשר לא ידעת, בוא שלשום. עזבת הכל, הלך זה דבר לא פשוט. לכן יש מצווה מיוחדת לקרב את הגר, יש מצווה, למה? הגר, הולכים ומסביר מה הסיבה שיש כל כך הרבה חיובים לשמור על הגר, כי הגר עזב את כל המשפחה שלו, הוא בודד, ומזה למד החינוך גם יהודי שבא ממרחקים ועזב את כל החברה והמשפחה, צריכים לדאוג לו כמו שדואגים לגר. זה מה שאומר לו. ותלכי אל עם אשר לא ידעת מול ששום, לא הכרת את עם ישראל, ישלם השם פועלך, השם ישלם לך על מה שעשית, ותהיה מסביתך שלמה עם השם. שלמה הזאת להיות שלמה. כאן הוא רמז לה שהיא ראויה שיצא ממנה אדם כמו שלמה המלך, ותהיה מזכותך, כי הוא חוזר כפול, ישלם לה השם פעלך, אבל השם שלהם, ותהיה מזכותך שלמה, לא מלשון כפולה. אז זה הוא רוצה להגיד חז"ל, זה שכאן רמז לה שיכול לצאת ממנה דברים גדולים, עם השם אלוקי ישראל אשר באת לחסות תחת כמותיו. וטוב יום צר חן בעיניך אדוני, כי נכנתנו, כי דברת לב שפחתך, ואנוכי לא יהיה בך שפחתך. היא מודה לו, ואומרת, נחמת אותי, כי דברת לב שפחתך. אני, אפילו אני, כאחת השפחות. אז חזר, אז הוא אמר לה, את לא שפחה, אלא, ולא אמר, אלא אמא. ‫אומרים על הבועז ואת האוכל. ‫טוב, אחרי שהגיע הזמן של האוכל, ‫גושי אלון קרא לה, ‫ואכלת מן הלחם וטבלת פיתר בחומץ. ‫אז אנחנו אומרים ככה, ‫שרימז לה כמה דברים גדולים. ‫טיפר בחומץ, אמר לי, ‫צמח, אמנם, תיזהרי, ‫הלחם זה טוב, פיתר בחומץ, ‫אומרים חז"ל, ‫שחומץ טוב בזמן החם, ‫אז פיתר בחומץ. אבל בדרך כלל חומץ יין מקוקל, הוא רמז לה גם כן על זה שיהיה במשפחה שלה יצא כמו מנשה, רשעים גם כן, נוטה שמצד הקוצרים. היא ישבה בצד מצד הקוצרים, לא בתוך הקוצרים אלא בצד מציאות, והצבעת לה כלים בתוך הקוצרים, הוא פינק אותה פתאום, פינק אותה. נתן לה כלים, ותאכל ותשבע בתותם. מה פתאום, לאישה זרה, כן, הייתה גויה, שגיורת, שאף אחד לא מסתכל בה, אז הוא מרגיש חובה לעזור לה, לכן, קלי, מה זה קלי? זה היה קלי, בדרך כנראה, כליות אגוזים, אנחנו רואים שזה היה פעם כמו סוכר, או כמו במבה או משהו כזה, הוא עשה, הכין לה, במיוחד, ותאכל, ותשבע, ותותר. היא אכלה וסבבה ותותה. צדיקים אוכלים מעט ומתברך במעיים ותותה, נשאר לה. נשאר לה גם מה שנתן לה. מותר לה לקחת את זה, כי היא אכלה מעט כנראה, צדיקים. והיא לא החזירה לה את מה שנשאר. ותקם ללקט. ויצא בעז את הארון הרב לאמור, גם בין האמורים תלקט ולא תאכלים מועה. אפילו בין האמורים, שתרשו לה ללקט בכל מקום, כנראה הוא שמח עליה שלא תלה. אז אנחנו אומרים למה הוא שאל עליה, בגלל שרבה מיוחדת, היא הייתה שונה מכל, בדרך כלל פועלים עניים שיוצאים פה ללקט בשדות,
הם בדרך כלל העניים האלה לא מקפידים כבר על דרך ארץ, ובמדרגה נמוכה מאוד. הוא ראה פתאום, היא הייתה רבי בת מלך, היא נהגה כי גם שם חזר לנו בציאות, שהיא ידעה את ההלכות, היא נזהרה לא להיכנס באיסור גזל. הוא ראה שהיא גם בציאות, כשהייתה צריכה ללקט, היא לא התכופפה אלא רק התיישבה. לכן הוא התפלל מאיפה באה בחורה כזאת חשובה לגורן, ללקט בעצמה. ושזה התחיל כל הקשר ביניהם. וגם שורת השאלה מהצלחים, תעשו את עצמכם כאילו אתם שוכחים, ועזבתם ונקטע ולא תיגרו בה. ותלקט בשדה עד הערבי. באמת נשארה כל הזמן, נשאר יום שלם בחום, לעבוד, זה לא פשוט. ומה היא עשתה גם? רואים שהיא חכמה, ותרבות את השאלה לקטע. היא עבדה בשדה, רק להוציא את העיקר, ובכל זאת היא כיפה סורים, כיפה סורים המון. עבדה יום שלם, וגם היא הוציאה את הקש מזה, מה שמיותר, אלא רק מה שצריך. כיפה סורים, ותיסה, ותבוא העיר. ותיסה, זה מסע כבד קצת. ותבוא העיר. ותרך חמותה אשר לקטע, ותוצרת תיתן לה אשר עוד עמותה מסובה, נצא לה גם לחם. נבלה, נומי נבלה. ותאמר לך עמותה, איפה ליקטת היום? ואנה עשית? אם ליקטת, מאיפה יש לך כל כך הרבה תבואה? ואיפה, מי נתן לך אוכל? זאת אומרת, עשית, היית פועלת. מישהו לקח אותך, שכר אותך לעבודה? לעבודה, בשביל זה קיבלת לחם. היא מכירה ברוך, זה שנותן לך, תדעי לך, הרבה פעמים רוצים לפתות בחורה, אחר כך זה בעיה עם צניעות, יש בעיה, אנשים מנצלים את זה, אומרת, אם את בטוחה עם מי ששכר אותך, הוא חושב רק טוב לטובתך, או שחלילה הוא חושב דברים לא צנועים. לכן היא עצבנית, ותאמר לחמותה, היא לא אומרת לחמותה, הפסוק מרגיש חמותה, היא עדיין חושדת בה, איפה ליקטת היום? כל כך הרבה, ומה עשית? מאיפה יש לך לחם? זאת אומרת, מישהו נתן לך עבודה. אם הכירה ברוך, הלוואי הוא יהיה בסדר, את יודעת אם הוא בסדר, ותגיד לך מותה את אשר עשתה אמו. ואתה אומר, שם האיש אשר עשיתי אמו היום בועז. היא שמחה מיד, אז נעמי מיד שמחה, אבל כל פעמים שימו לב למילים, עשתה אמו, לא עשה איתה, היא עשתה איתו. אומרים חז"ל, מכאן לומדים שיותר מה שבעל הבית עושה עם העני, אני עושה עם בעל הבית. הסבא מכלא מביא את אריסטו. אריסטו עמד על דבר דומה למה שחז"ל אמרו. הוא אומר, מדוע זה שתורם למוסד או לעניים, הוא יותר קשור למוסד מה שהמוסד קשור אליו. אם המוסד אין לו תקווה לקבל מנורות, אם המוסד רוצה לקבל מנורות, אז הוא שומר על הקשרים, אבל אם הוא לא חשב, הוא כבר נתן את הכל. אז זה שנתן יותר קשור ממה שקיבל, אומר פשוט, זה שקיבל, זה קיבל כסף, זה דבר גשמי. זה שנתן, יש לו שלמות רוחנית, זה אריסטו אומר, כך מביא הסבא מכלא. שגם אריסטו תפס את מה שחז"ל אומר, חז"ל אומרים יותר מה שבעל הבית עושה, מה אני עושה עם בעל הבית. לכן היא אומרת לו, עשיתי עמו, עשתה עמו. היא גם כן, אולי זה מתחיל אצל נעמי, אנה עשית, איפה עשית? למי עשית? אם מכירה ברוך, מי שהכיר אותך, נתן לך אוכל, שיהיה אדם נהגון. אז היא אומרת, כן, כן, הוא הגון מאוד, זה בועז. לכן רות, נעמי מאוד שמחה. בתומר נעמי קרא. ברוך הוא לשם, שלא עזרה בית חסדו את החיים ואת המתים. היא כבר רואה כאן תקווה. את המתים. אולי יהיה כאן עיבוד. עצם הדבר שהוא התנהג איתה כל כך יפה, היא מבינה שיש סיכוי שיתחתן איתה. מכירה, בדיוק אשתו מתה כשהם באו, משמיים הכינו את הקרקע, ככה חז"ל אומרים שמשמיים הכינו את הקרקע, אשתו בדיוק מתה אז כשרות הגיעה, והיא חושבת אולי הם מתים, מה זה מתים? תיקון יהיה ייבום כאן. ויאמר לנו, מקרוב לנו איש מגואלנו. קרוב וגואל, מה זה גואל? גואל זה לשון של גאולת ייבום. היא מרמזת לה, אולי יהיה כאן איזה משהו. ותאמר רות המואביה, היא חשבה, רות המואביה, לכן הפסוק מדגיש שהיא עדיין מואביה, גם כי אמר לה, עם הנערים אשר הייתי בקיא,
היא חשבה שהיא חושבת שאחד מהפועלים מתחתן איתה. לכן היא אומרת לי, מה נערים אשר לי? אמרו חזל, היא עדיין מואביה, היא מדברת על הבחורים. וטוב אני אומר בו, תקרת טוב איתי, כי תצאים נערותיו. זה לא יגיד בזה. היא חושבת שהם לא מתכוונת שאחד מהפועלים היה רוצה להתחתן איתה. וזה היה התיקון שלה. אני אומר, אתה לא, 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 לא מתכוונת. לא נערים, נערות, תיזהרי, תיזהר לה. לכן אמרו חזל שהיא עדיין מואביה, שהזכירה את הבנים ולא את... הוא אמר לה, נערותיי. ומה היא אמרה לו? היא אמרה לדור דומי, נערים. לכן חזל מתחיל ביקורת עליה, שעדיין הגיות נשארה בה במידת מה. אבל אני חושב שזה פשוט ככה. היא חשבה, כי היא אומרת גואלנו, מה התכוונה גאולה, שאחד מהפועלים התחתן איתה. היא לא איזה לחשוב שבועז התחתן איתה. גם כי אמר עליי, אם הנערים אשר לי תדבקים, זה מה שהתכוונה, מסבירה לנעמי, מה באמת היא חושבת שגואלנו. התומר נעמי, רות, קלטה, טוב איתי, כי תצאים נערותיו, ולא יפגע בזה אחר, ותדבק בנערות בועז, היא באמת עושה בנערות בועז, לקטע, תקלות, סירה, סעורים, וצריך איתי, בתה של נערותה, גמרו את השדה, חזר את הביתה, אף על פי שהיא כבר מצאה חברות, היא לא עזבת את נעמי. התומר נעמי, חמותה, ביתי, אני לא אבקש מנות אשר איתה לך, אני מחפש דרך מה שיהיה טוב לך, מה? ואתה. על הבועז מאוד דעתיים אשר הייתי מנערותה, והנה הוא זורר את גרן הסוהרים הלילה. שימו לב לדברים. בועז עצמו יוצא לשדה הלילה. הוא חזר למה הוא ישן שם, בגלל שהיה גנבים, כדי להציל את הגורם מגניבה, שלא יגנבו לו את התבואה. אבל החתם סופר לומד מכאן דבר גדול. איך בועז גדול הדור יוצא בעצמו לשדה לעבוד? אומר חתם סופר, מכאן הוא לומד, מי שאומר, אני לא יכול לעבוד בארץ ישראל בגלל שאני צריך ללמוד, אז כאילו הוא אומר, אין לי זמן להניח תפילין כי אני צריך ללמוד. מכאן הוא אומר, זה בועז עצמו, גדול הדור, עובד בשדה לבד. למה? כי זה משרה של יישוב ארץ ישראל, מכאן הוא אומר חתם סופר יסוד גדול. גם מכאן וגם מאלישע, כתוב שאלישע הנביא היה חורש את השדה. אז הוא אומר, מכאן, מה גדולי הזו, לא עושה בשדות? שישבו בבית המדרש. מכאן ראיה שעבודת ארץ ישראל היא קודש, שאפילו דוחה את תלמוד תורה. כדי לזכור את החתם סופר הזה, זה חשוב מאוד, הוא לומד את זה מכאן. בועז גורד גורד הסוהרים. אבל אז נאמר בזמן אלישע, תהיה תורה אחרת, נאמר, לא היה כל הגמרא וכל זה. זה לא נכון, תורה שבפה הייתה כל הזמן. לא ככה, רק הוא אומר שמצוות יישוב הארץ היא מצווה שכמו שצריך להניח תפילין, צריך גם לעשות מיישוב הארץ גם כן. גם אצל עמוס גם כתוב ככה, עמוס אומר אני בוקר וגולס שקמים. נביא עמוס גם כן מוזכר שהוא היה עובד. ורחץ וסף ושם סמנותייך עלייך וירד את הגורן, אל תיבטי לי שאני בטל לך עכשיו. מה היא אומרת? אז את צריכה ורחץ וסף. כתוב ורחץ, רכתיבו וסף ושמת סמנותו, וירדתי הגורן. הכתיבו וירדתי, הקריאו וירדתי. אני כאילו יורד איתך. מה שאני מעיזה לבקש מהם דבר לא פשוט. דוד המלך היה בחצות הלילה קם, אתם מכירים את החז"ל? חז"ל אומר שדוד בחצות הלילה קם להגיד לקדוש ברוך הוא שבועז לא זרק את רות. באופן נורמלי היה צריך לקלל אותה, לזרוק אותה כמו כלבה. מה, איזה חוצפה באת לגורן. אמרו חז"ל שכאן דוד המלך היה מודה כל לילה לקדוש ברוך הוא על זה, על הסיפור הזה. הסיפור הזה מאוד לא ברור. לכן כתוב, ירדתי, כל הזמן כתוב, אני אלך איתי, זכותי תלך איתך. אני לא מבקש ממך סתם, אני לוקחת את האחריות המלאה על הסיפור הזה, ככה נעמי אומרת לה. לכן יש כאן קריא וכתיב כל הזמן. ורחץ, אומרים חז"ל, מה זה רחץ עושה? תרחצי את עצמך בעבודה זרה, זאת אומרת, לגמרי, תשתחררי מכל העבר. תלכי עד הסוף להיות ראויה לאשתו של בועז, להיות. רחץ וסחת. רחץ כנראה, תתחיל לטבול במקווה,
אולי להתחתן איתך כבר. וסחת, תמרחי שמן להיות נעימה, ושם צמנותייך עלייך. מה זה צמנותייך עלייך? והיא לא הייתה ערומה, אלא בגדי שבת. הבגדים המיוחדים שלך. צמנותייך עלייך, צמנותייך. צמנותייך שתיים. צמנותייך, לא אחד. וירדת הגורן, כתוב ירדתי. אל תבדי לאיש עד כלתו לא יכול לשתות. תתחבי בצד. ראי בשחרור, וידעת את המקום אשר ישכב שם, שימי לב איפה הולך לשאול, ובאת וגילית מרגלותיו ושכבת רגלך תשרי עשים. גילית מרגלותיו זה כמו שכתוב אצל היבמה שהיא מורידה לתנעל, כדי לרמז לו שכאן יש מצוות ייבום. הוא יגיד לך את השעה, תקבלי על עצמך לעשות, מה שהוא יגיד לך כך תעשי. ותאמר אליה כל אשר תאמרי, אעשה. שימו לב, חסר פה מילה, אליי. צריך לקרוא, כתוב, כל אשר תאמרי אליי אעשה, אין כאן את המילה אליי. למה? כי היא התבטלה לגמרי כאילו היא לא קיימת. להסכים לדבר כזה, תראו שדבר, אין לה שום אגו. זה סיכון נוראי. מה שאמרתי לכם, שחזר אומרים שדוד המלך היה מודל לכתבית הקדוש ברוך הוא שבועז לא זרק אותה כמו כלברה. כל שתאמרי אליי אעשה. לא כתוב את זה, אלא צריך לקרוא כל שתאמרי אעשה. זה בא להראות לנו ההתבטלות המוחלטת שלה, ותר את הגורן, ותעש ככל אשר ציווה את החמותה. היא עשתה בדיוק מה שאמרה על החמותה. בלי שום אגו. היא עושה מה שחמותה אומרת לה, בדיוק מה שחמותה אומרת, זה לא פשוט. מה שחמותה אומרת. בגלל שנעמי אומרת לה, היא מבטלה לגמרי אליה. ויאכל בועז, וישת, ויטב ליבו. מה זה ויטב לי ומה זה חשוב לנו כל כך, הרגיש טוב. חזל אמרו שזה דיבר דברי תורה. ותבוא לשכב בקצה הרמה, ותבוא בלעת, ותגן מרגלותיו ותשכב. הורידה לו את השמיכה מהרגליים ושכבה. ויהי בחצי הלילה, ואחד האיש וילפת. הנה אישה שוכבת מרגלותיו, דיבר מאוד. הנה אישה שוכבת מרגלותיו. היום מי את? מה זה הנה אישה? פתאום הוא מרגיש שמישהו לידיו חשב שזה שד או משהו, הוא נגע בראש, ראה שיש שערות. חזר לומרים שלשדים אין שערות, אז הוא נבהל, פתאום הוא ראה שערות, אז הוא הבין שזה אישה ולא שד, אז הוא שאל אותה מי את? אתה אומר, אנוכי ראות אמתך, פרסת כנפיך על אמתך, כי גואל אתה. פה היא כבר אומרת, לא שפחתך, אלא אמתך. זאת אומרת, קצת צריך להבין, כשהייתה קודם, אבל זה הפשע, ההבדל. אמה עברייה, שפחה כנענית, שימו לב להבדלים. אמה עברייה ושפחה, יש שוני, בדרך כלל כשאנחנו מדברים על היהודייה, אז זה אמה, למה? אמה זה לשון אמא. בדרך כלל הייתה ילדה קטנה, כי ה-12 יוצאת כל החירות. למה לקחו את הפועלים, את האישה הזאת היהודייה לשפחה, שתטפל בילדים, בייביסיטר, והשפחה הזו היא כל העניינים של המשפחה, השפחה זו לשון משפחה. השפחה הכנענית היא צריכה לעבוד את כל העניינים של המשפחה. אמה עברייה, לכן זה החליפה את הלשון. למעלה היא אומרת אנוכי שפחתך, פה היא אומרת אמתך. היא כבר מדברת כיהודייה כנראה. ואתה אומר, אנוכי ראות אמתך, פרסת כנפיך על אמתך כי גואל אתה. היא מזכירה לו את הנושא של ייבום. ויאמר, ברוכה את לשם ותיתם חזך ארון מראשון ותלך לערב אחרים דל משה. כשאת הסכמת ללכת הוא היה זקן, לפי שיטה אחת בחזר לא היה בן 400 שנה, היה זקן מופלג מאוד.
שהיא מחפשת אותו בתור איבום, הוא מבין שזה רק איבום, כי כזה סכן, היא לא הייתה רוצה להתחתן איתו בשום אופן. בחורים, אישה רוצה, אדם צעיר. ואתה ביתי, ונדבר אליה עוד הפעם בלשון, ביתי. כך היה מקובל, זקנים, לאישה צעירה, היה קורא לה ביתי, הוא כמו סבא זקן. הוא אומר, ואתה ביתי אל תראי, כל אשר תאמרי אעשה לך, כי יודע כל שהרמות יש את חיילת. הוא אומר לך, מה שאת רוצה אני באמת אעשה, אבל, כי אמנם גואל אנוכי, את באה אליי כי אני גואל וצריך לגאול אותה, לעשות טיפור, אבל יש פה בעיה. גם יש גואל קרוב ממני, יש יותר קרוב ממני. צריך לברר מה בועז, גם בועז חושב רק לשם שמיים, אז הוא אומר, תשמעי, חז"ל אומרים שכאן היה לו גם יצר, היצר אמר לו, תיקח אותה, תעשה את האיבום עכשיו, איתה. היא פה בשדה, תיקח את האיבום פה איתה עכשיו. הוא אומר, חז"ל שנשבע ליצרו. חי השם. ובהמשך, כשהוא אומר חי השם, הוא נשבע ליצרו שלא ייגע בה. ואתה ביתי אל תראי את מה שאת אומרי אעשה לך. כי יודע כל שרמי, כי אשת חיל את. ואתה, כי אמנם כי אם גואל אנוכי, עוד פעם, אם זה לא קוראים אותו. אפילו אם אני גואל אנוכי, יש גואל קרוב ממני. כוונה, את המילה אם מסלקים. גואל אנוכי, אבל יש גואל קרוב ממני. בלי נהיה לילה. תשני כאן בלילה ויהיה בבוקר וילך טוב יגאל, אם לא יחפוץ לגולר יגאלתיך אנוכי חי השם. אני נשבע לה, אמרה אתה רוצה לזרוק אותי סתם בתירוצים, אז אני נשבע, חי השם, שכבי עד הבוקר. ותשכב מרגלותיו עד הבוקר. השאלה כאן, למה לא ברף איחוד? היא הייתה פנויה, לכן לא היה מותר לו להתייחד איתה. האיסור להתייחד עם פנויה בא רק אחר כך, בזמן דוד. ולכן הוא אמר לה, מותר לה תשאר פה כבר בלילה. ותעני לי הלילה. יש כאן רמזים לגאולת ישראל, כי לילה זה גלות. והיה בבוקר, אם יגלה טוב, יגאל. טוב זה הקרוב. אם הוא יגאל אותך, אז... טוב, אם לא יחפוץ לגלר, יגלתיך אנכי, חי השם, אז נשבע לך שגר הזה, שכבי עד הבוקר. ותשכב מרגלותיו עד הבוקר, ותקום בטרם הכיר איש את רעהו. ויאמר, אל יוודא כי בא אישה גואל, זה לא כבוד לנו, אם יוודא שאת היית כאן בלילה, יחשדו. ויאמר, אבי אמר משפחת, לא אבי אי, אלא אבי. לשון שאפשר להגיד שמי ששומע אותם מדברים, יחשוב שהוא זכר. ויאמר פעם את אשר עלייך ויחזיא בו, לתוך הדבר, יאמר שש צהורים ויש לה אביב העיר. מדד שש צהורים. חז"ל אומרים, מה זה שש צהורים? אם זה שש מידות של היה, זה כבד מדי, זה לא הגיוני. אם שש צהורים לבד, זה לא יפה, סתם נתת שש שיבולים. אמרו כן, לא נתן שש שיבולים כדי לרמז לה, שיצא ממנה משיח שיש לו שש מעלות. אמר, תשמעי, אני אתן לך שש שערים ברמז. חז"ל אומרים, רואים מכאן שיש כל מיני דברים של רמז. כמו שאליעזר רמז לרבקה כשהוא נתן לה את הנזם, את הצמידים, אמרו חז"ל, רמז רמז לה. הנשמות יכולות לדבר אחד עם השני טלפתיה. אז הוא נתן לה את השערים, והיא הייתה צריכה להבין שיש כאן משמעות מיוחדת. רק שישה שערים דווקא. אבל זה לא משמע כך, כי הוא יש את עליה בבעיר. היה שם את זה, היה כל כך הרבה שהוא שם על הקו של העיר. הוא יש את עליה. רק נתן לה ביד, אלא הוא יש את עליה, שם את זה עליה, זה היה כבד, אז הוא שם את זה על הקו שלה, כאילו, מסע שסוחרים על הקו, זה יותר קל לסחור. הוא יש את עליה, ובעיר. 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 לא כתוב בתבוא העיר, אלא בבוא העיר, כנראה היא באה
עשה את עצמה כמו זכר, משהו כזה, ואולי, תמיד זה נאמר, לא ברור, כי אפשר להגיד שזה הוא, אפשר להגיד עליה, מה שחזל אומרים, שכמו שאמר לאבי, תהיה כמו גבר. אתה רואה לך מותר אותם מיד ביתי, מה זה, לא הכיר אותה, אלא חזל שאלו, מסבירים שאלה מה, אתה נשואה או לא נשואה, ואתה גדל את אשר עשה לה איש. אותו משש עשורים האלה נתן לי, כי אמר, אתה בוא יראה כמה חמותך. זה לא כתוב שהיא אמרה, היא אמרה, הוא נתן לשש עשורים, הוא נתן את זה לה, אבל היא אומרת, זה בשבילך נתן. אתה בוא יראה כמה חמותך. אתה אומר, שבו ביתי עד אשר תדין, איך לפעול דבר, כי לא יש קודש, כי כל הדבר, היום. היום צדיקים, כל דבר לא משאירים. עוד היום תוכלי לראות מה שיהיה. עד לא צדת אחרת, כי אני בטוחה. צדיקים, כל דבר שיכולים לעשות היום לא דוחים למחר. יש כאן כאלה? זה יסוד גדול בעבודת השם, זריזות. היום, היא בטוחה. ולכן באמת בהמשך אנחנו רואים שבועז מיד קם, וזה כבר נשאיר למחר, במדרת השם.